טוב, אז לא נורא שלא הגעתם ל10 לייקים, אבל אני בכל זאת רוצה להראות לכם. אוקיי, זה ככה בינתיים. זה הכניסה, ואז פה יש לך את הבריכה וזה ונוף. ופה יש לך ג'קוזי, אני אראה לכם אותו משם. ועכשיו אנחנו ממשיכים לשם. ואני אעשה לכם כמה חלקים, כי אני לא בטוחה שזה יספיק. אוקיי, רגע. אז הנה, אחרי שעלינו מהמדרגות השולחן כדי מכל כשהוא לך. יש פה את השולחן. יש פה הרבה כיסאות. זה סוג של במה, לא יודעת למה זה פה. פה ו... זה חדרים! מה? אלה! באמת? חדרים מאחורה! לא, יש להם מפתחות! וואט? היינו הולכים את החדר הזה. בכדורגל. טוב, אז נחזור לכם בחלק 3 כי נגמר 2 כי נגמר